שלום, אני שירי, בת 35 מגבעתיים. אנחנו פה עכשיו ביום החמישי של הסדנת נשימה לחיים של רישי. וחוויה מאוד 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 חזקה. אין לי כרגע מילים לתאר את זה. אתה יוצא משהו אחד. אני עברתי פה תהליך מדהים ועוצמתי, וכל מי שרוצה לעשות שינוי מבפנים בחיים, אני ממליצה בחום. יפית שרר, אני מירושלים, בת 43, נשואה, אימא לשתי בנות. אני הגעתי לסדנה הזאת די במקרה, חיפשתי מקום לנוח, והמליצו לי על האשרם במדבר, לכי לסדנה של רישי, והגעתי לפה. אני מטבעי לא נותנת לרגשות להתפרץ ולצאת, ובאמת לאורך כל הימים האלו השארתי את הכל בבטן, לא צעקתי ולא נתתי איזה ביטוי קולי. ועברתי היום חוויה שמבחינתי היא מאוד מאוד מרגשת ומרעננת. אני מצאתי את עצמי אחרי סשן של, רבע שעה, 20 דקות של נשימות עמוקות. שמעתי פתאום את הצעקות שלי, זה לא היו צעקות, זה היה יללות. אבל על כל השנים האלו, שאני מרגישה קצת מפוספסת. משקיעה כל כך הרבה זמן באחרים, ופחות בעצמי, לא נותנת את הדגש לעצמי, את הזמן שלי, לפינה שלי. אני אדם אופטימי בחיים שלי, ובאמת נותנת הרבה אהבה לאחרים, ואיפה אהבה למה שאני רוצה, איפה אני בכל החיים האלו. אז פתאום הכל צף היום, זה היום האחרון, אבל זה היה מאוד מאוד עוצמתי בשבילי, וחוויה מרגשת. אני צריכה עכשיו לראות לאן אני ממשיכה עם זה הלאה, איך ממשיכים לעבוד ואיך אולי עושים קצת טוויסטים בחיים ושמים יותר דגש עליי. ואני רוצה להודות לרישי, לצוות. אני חושבת שחלק מהרגישות שם הייתה מאוד מאוד משמעותית. ככה לשים דגש על הניואנסים הקטנים, לכאבים הקטנים, לצרכים של כל אחד ואחד. אני גם מתבוננת מהצד, ואני ראיתי גם את הרגישות של הצוות, של רישי, לאנשים אחרים מסביבי, וזה מאוד מאוד חשוב. אז תודה. צר היה כל כך, הייתי אז מוכרח לפרוס כנפיים. שלום, שלום, שמי קובי, אני בן 33, קרוב ל-34, אני מתעסק בשוק ההון. הגעתי לסדנה של רישי ממש במקרה, את האמת. לפני מספר שבועות הייתי בפסטיבל מסוים שרישי העביר שם סדנה, וחוויתי את הסדנה, וזה היה מאוד מאוד חזק ומאוד מאוד עוצמתי, והחלטתי לבדוק את העניין הזה. נעשית פה עבודה מדהימה למי שמסוגל. כשאני אומר מי שמסוגל, אני מניח שאני מתכוון למי שמוכן, רוצה לפתוח דברים, את עצמו, להיות טוטלי, לעשות מאמץ, ומי שעושה את זה מגיע פה לדברים שקשה לתאר. בתור אחד שעבר 2 טיפולים פסיכולוגיים בעברי, אני יכול להגיד לכם שבחלק מהסשנים, סשנים שנמשכים שעה, שעתיים, אתה מגיע לתובנות והבנות ברמת ההוויה, שטיפול פסיכולוגי של 2 לא מגיע אליו. מי שחווה את זה מבין, זה דברים שצצים כמו פצצת אטום, כמו איזה משהו שמתפוצץ בך. ככה, לפחות, זו הייתה החוויה שלי. אני יכול להגיד לכם שלי זה גרם להיות שלם ושלב כמו שמעולם לא הייתי. זה מדהים בצורה שאתם כרגע לא יכולים להבין. מי שחושב שהדבר הזה יכול להתאים לו, מי שמוכן לבוא ולהיות טוטלי ולהתנסות, לדעתי אין דבר מומלץ מזה. זו ברכה לכל מי שיקח את הדבר הזה, ותודה ענקית לרישי המדהים ולצוות שלו שעשו עבודה יוצאת דופן. אושר גדול.
אנחנו ההלפרים. אנחנו ההלפרים. צוות ההלפרים הרכרוכי ביותר. מה זה רכרוכי? כל שנייה אנחנו בוכים. מתייפחים. כן, ובסוף אתם צריכים לעזור לנו. נכון. כן. אבל אז אם אתם רוצים לבכות איתנו. להתייפח. כן. או אולי לצעוק איתנו. כן. או לעזור לנו כשאנחנו מתפרקים. כן. בעיקר לעזור לנו. כן. נשמח לתמיכה בעזרה. קצת טישו, מים. תסדרו לנו כמה מזרנים. כן, תעשו אותנו בסדים. ואם אתם רוצים שאסי יעשה לכם מסאז' בגב. אוי, זה מעולה. כן, חבל על הזמן. פשוט הידיים שלי תפוסות עכשיו, אבל אני הייתי מראה. הוא היה מראה. הוא היה מראה. אז זהו, אז פשוט תעשו החלטה ותבואו. תבואו. אנחנו כאן. ואם יש לכם ספק, אז תסתכלו. זה אין לכם ספק.